עכשיו סתם מקום ישראליות. ישראל שאנו שומעים אותך מי יודע מה חזק. יא. זה היה גרוע. דבר? מדבר ככה סבבה. מולי, מולך, סליחה. חורי. החזרתי את האופטיפון, לא יודע למה, זה עושה לי יותר להגים, אבל בכל זאת צריך את הזום דחוף. ירד לי ביד. ותמונה את המשחק של מכבי. אין לי כוח לדבר על זה. יש לי לגים, סתם, יש לי לגים בכלל. קח את השתזאתי זאתי שלי. וכמובן שלך יהיה נשק, ולי לא. קח, רוצה נשק? קח. יש לי גם אחד כזה. קח, רוצה קסדה? אפלון, קח, תהיה אתה טוב. קח, לי אין בכלל קסדה. קח, אני אביא לך. לא, קח אתה. קח את זה. יש לי כזאתי. אני לא כזה שהיא לא עושה כמעט כלום. מביאה חצי. אני יודע. לא. אתה יודע, אני מקבל את הקיט, לא צריך כלום. רק כשאני חייב נשק, אז תביא לי נשק טוב. שכחתי לבחור, אני אמרוג. גם טוב. גם טוב. לא אמרתי שזה יודע מה רע, אבל אין לי אנחנו משתמשים ב... דיימונדס או... מה יותר טוב מזה? יש לי קשת, יש לי סטיק. ירקתי. בסדר, איזה נשק היה לו? כמה חיים היה לו ואיזה נשק? תחפה עליי. אני לא יודע איפה. אז בוא, אתה יודע לאיזה בית. כן, רגע, זה אתה? אני בכלל לא אופי, על מה אתה מדבר? לא היה לו הרבה חיים? היה לו 5 חיים, כי גנבתי לו. קח את זה, זה נראה לי יותר טוב. קח 2 כאלה, קח חצי מה שיש לי בזה, קח צ'סט פלייט, קח נעליים מאיירון ואני משתמש בכלל מגולד, וקח את זה. אתה יודע אם יותר אופי ממני בהרבה. כן, די בהרבה, תהנה. לך יש, איזה נשק אתה משתמש? סטון סורד, דיימונד סורד, וודן סורד. ואצלי גולד סורד. יש לך אחר מעץ? לא להביא לך. יש לי את הנוקבק. אני הולך עכשיו להרוג אנשים, אני אעשה לך. הנה, אני רואה מישהו. הוא גמור. כן, יש לו סטון סורד. מצוין, אני צריך אותו. אחי. תביא רק את החרב שלך. תן לי פושים. לא משנה. אני הרגתי אותו, שונה הייתי מפרנק. איזה גנב. כן, לא, זה לא הייתי כזה. יש לך סטון סורד אצלי, כן. עוד משהו, תביא לי משהו שם. יש כזה אופי אתה. אין לי כלום. נכון היה לו קיט של מגמה קיוב? לא יודע. יש לך מגמה קיוב? תבדוק עליך. אין לך? לא. רגע. צ'סט אחת שלי, זאת מי שלי... יש פה חרב מעץ. אבל זה אני כבר מסכון. רגע, בוא לפה שם. לאן? לא, בוא לבית הגדול. רגע, איפה אתה? לא אחד. הנה, עצור שנייה שם. יש לך דיים עצור עדיין? לא, יש לך את זה. יהיה לך את כל החרבות. איירון סורד? לא, גולד. סען, נכון, אני זוכר, לי היה. אני נשאר, זוכר? בוא, אתה יודע, בוא למערה, אני אצא ממנה כי אני יודע איך לצאת. יאללה. אתה. גם אני יודע איך לצאת. אני חושב. עושים בלוק, נכון? כן. לא עושים בלוק. אוי. אתה תחפה. אני אעזור לך קצת לשבור גם. נו. תקפוץ את המי, מקסומו. אתה תשבור, אני אקפוץ, סבבה? נו. ילד. יאללה, רגע, עוד שמחה. אני תמיד מצליח את זה. בכלל עכשיו לא קפץ, קפוץ. זהו. אני על זה. יאללה.
אני כן חזרתי לך. יש לי חצים? יש לי קשת. יש לך חצים? לא. יש לי שתי. יש לך חצים? אין לי איירון. אני ממש צריך חצים. הנה, שיט, מגמה קיוב. יש כאן MVP. שתיים, יש כאן. אני גומרת שתיהם. תסתכל איך אני מצלת את לא, ההזדמנות. תן לי פושים. אני קילומטר ממך שון. איך ניצלתי את ההזדמנות? כי תביא לי את הצ'סטלייט, מהר. רגע, אני לוקח את כל הדברים הטובים. תביא לי אחר כך צ'סטלייט. תחפף בינתיים, תחפף. מהר. תביא לי את המכנסיים ואת צ'סטלייט. טימה, אני שומע מישהו ממש קרוב, באמת. אולי זה אני, כי אני הולך. בוא לאן שהוא לקחת את המכנסיים הטובים שהיו? כן, לא יודע אם טובים, מגולד. לא, טוב, מה זה משנה, תביא, זרוק לפה. קח 1, קח 2, אני ממש טוב. אמברקינג, ואם אתה צריך סטונצות זה עם אמברקינג. כן, זרקתי לך... מה זה? עם הברייקינג. ניקח. הבאתי לך, קח את זה, שון. תתמוך. יש לי סטאק של חצים. יש לך חזיר? יש לי סאדל. אין לי לזמן. תראי! זוז, הוא שלי, אני גמר. עזוב. למה זרקת עליי? אין לי טוקסי, שון, וגנבת לי. גנבתי לך, ראיתי לו את כל החיים, אתה לא נגעת בו. מה אתה שמעתי לו יותר? לא נגעת בו. לא נגעתי בו, שון. באמת שלא נגעת בו. אני פול סט ואני עם דיימונד כובע. תביא לי את הג'נריישן שלך מהר. אין לי לג'נריישן, לא בחרתי טוקסי. 8-1. תאמין לי שנוראתי לו הרבה יותר. אתה תראה בסרטון. אני השארתי לו 11. כך, רוצה שיקוי חסינות לאש? למה? סתם השארתי. וואי, שון, הוא כולו שלך, כי אין לי חיים. יש לי נוקבק, אז ברח ממנו. איזה פילפור אני יכול לעשות לה באמא שלי. אני מזוהן עם מגוקים. אני מפנה אותך נראה לי. אני עושה לו... זו. ביי אחי. עוד אחד כך, ביי אחי. עוד לא. מה? ביי אחי. מה זה חרא נוקבק כזה? תרוג אותם. אז תזוז. אמא שלכם. זהו. אוקיי, תראה לי איך אתה נראה. בלי בגדים. לא עם בגדים, שון. בלי בכלל. לא בעיה, אבל שון. בלי בגדים. אז משחק הבא עם בגדים נעשה. יאללה. 3, 1 ו... אוקיי חבר'ה, נתראה במשחק הבא. ביי. בעוד 3, 2, 1, ביי. אוקיי. אם לא ראיתם קודם, אז אנחנו בעין, בסדר, הכל בסדר. התחלנו כבר, היה לי בעיה בצילום, לא יודע מה. כן, תמיד קורה לשון. לא נכון. אני יודע, סתם אחד לשון. תביא אוכל, דחוף. אז בוא אליי. ווולקה גם טוב? רגע, רק ניקח את הסטטוטי? יש, מצוין. מה היה שם? טונה וויט. אז בוא לפוקח ככה את זה שון. מתנה, משהו גדול. איזה טייפ פרוטקשן. רגע, בוא לפה. קח את זה. שיט! עוד 2 עליי, כן? 1 עליי גם. כמה נשארו לך? 0. כל XP שיש לך עליי, כל XP. איך אני אפשר לעשות את זה בטעות? כן, ועוד עליי, משהו פה, גם עליי. עשיתי רג'נריישן שהיה לי חסר כאילו, אתה יודע, אוכל. זהו, אבל אוכל. איפה אתה? הנה יש כאן מישהו. איפה אתה? ליד הבית? כן, הרגו אותי כבר. אז תבוא אליי. הרגו אותי. זה ילד. אבל כזה ילד, איזה נוב אתה. לא הייתי. יאללה. אוי, איזה אורפים. יש לו 3 חיים. בוא נראה כמה עכשיו יש לו. עכשיו יש לו 11. אלק 3 חיים! יש לי חרב מעץ. איזה נוב. איזה נוב. מזל. אלק איזה נוב. אם היה לו 20 חיים הוא היה כופר אותך. נכון? אתה יודע מה הבעיה?
הנה, יש כאן מישהו מעליך. מה? הוא נעלם. הנה. עכשיו תגיד, רציני מישהו בא אליי? ספיידרן. הוא מסתכל עליך, מעליך. זה אתה בטח. נו, הנה, הוא מסתכל עליך חצי שעה, אתה לא רואה אותו? הנה הוא. אין לי פשוט חיים, אבל אני לא רוצה לקפוץ עליו. יש לי סוס, עוגיה יש פה. הוא קופץ עליך! טרטן, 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 טרטן. כן, כמה אני אעשה לו. יאללה, תפוץ. שיקוי, ו... תהיה איתי. אלק הוא רצה עם משהו דברים. אלק, איזה תודה. איזה פספוס. כן. הוא זרק עליי, איך קוראים לזה? אתה יודע? יאללה, בוא. יאללה, אחי, יש לך עוד סיכוי. אין לך סיכוי. אני אוהב ששקתי הרבה. כמה הוריד לך, אבל. יש לו גולדן אפל. באמת? כן. וואו, טוב. תגידו מישהו בא אליי. הנה, יש מישהו בא עם קשת. הופה, הנה, בוא. ראית אבל איך הרגתי אותו שלי היה חרב מעץ ולא היה מקודם? כי היה לו, הורדתי לו את כל החיים. וואו, הוא טוב עם קשת. טוב, שלף טוב. וואו, כמה חיים יש לך? אין לי. אני בורח. עומד על המשמר. אני מגן עליך עם גופי החסון. איזה גוף, מה זה? וואי, הוא טוב. יאללה. תעביר עוד 3 שניות. כן, זה כל המטרה. לקח את המכנסיים מצ'ייני. לא, ככה יש לי גולד, אז מה משנה? יאללה. מתנות לאביונים ותפוח גם לי. אל תאכל עדיין. לא, עוד לא, 5 יאללה, נאכל קצת? יאללה, יש לך TNT אחי? אז בוא נהרוג אותך. אתה מעצבן. איפה אתה? אני לא רואה אותך. הנה, אחד מת. כל הכבוד, סליים. נו, 2. 2 מת. אני הרגתי את שניהם. טוב. אוקיי, אז תשאיר לך, בסוף מה אהבת? ביי.